עוד השעה 1:16 דקות, הם מפעילים את ההתקנים הקושלים שלהם בגוף שלי, בזמן שאני מנסה להירדם, ובכלל, עושים לי כל מיני דברים במוח, זמזומים למיניהם, כל מיני קשקושים, כולל גם דקירות וגירוי על הפנים, גם בין הרגליים, מפי הטבעת, ודבר חמור נוסף הוא, שאני מנסה להירדם, פתאום אני קולט שיש לי, נהיית לי זקפה, קשה במיוחד, ולא היה לי שום מחשבות על מין בכלל. זה אפשר לקרוא לזה מעשה אינוס במקביל עם כל מיני דברים בתוך המוח. וכשאני מוריד את היד, מכניס את היד מתחת המכנסיים, זה כאילו בודק גם מה אני עושה בדיוק ומה אני חושב. גם יותר גרוע ממעשה אינוס. אימך שמם ושם זכרם, והשעה 1:17 דקות, לפנות בוקר יום ראשון, 2 באפריל 2023, כל זה זה מגנטים ונייר אלומיניום, מגנטים פה, מגנטים פה, מגנטים פה. עוד לא מספיק, יימח שמם ושם זכרם, מגנט באגב, משקל של 5 קילוגרם. נייר אלומיניום מסביב לברך, חרמונית, קר גם. ואני צריך מחר, אני רוצה ללכת, לתפקד. ולהיות בבית כל היום, שיעשו על הניסויים וכל מיני קשקושים. אני רוצה ללכת לתפקד. אם אני לא יכול לישון, היום איך בדיוק אני אתפקד מחר? או בחצי כוח, או שלא בכלל. זה גם דבר חמור נוסף, בהמשך לכל הדברים שסיפרתי על הניתוח מוח בכפי השם עשו לי.